אני משתתף בצערך. אני זוכר את מוישה של אז, של ורשה, של טרנר. בכינו ביחד. בכינו ביחד וחלמנו ביחד. אתה שחקן גרוע. אבל מאהב מפתיע. ואני יודעת שאתה מרמה. מה שלנו כאן? עומק שטיין, נוכל שהוציא כספים מניצולות שואה באופן סדרתי. תסתכל טוב, מר כהן. קח את הזמן. מדובר ברצח. זאת היא. קצין טמנסקי רוצה לעשות את זה כמו בסרטים. זה היה מצוין. נשתה יחד קפה, והוא יפתור את התעלומה. אולי אחת מאיתנו אפילו תתמוטט. גם בשביל להיכנס למועדון הכי נורא בעולם צריך כרטיס חבר. והוא התפלח. נשיקה שווה מאיה. כך. שאנחנו בשקלים ולא ביורו. כמה זמן לא נשמע צחוק בבית הזה. בערך שעה. בן אדם הראשי. וזה כשהוא מת. תראה לעצמך את זה חי.